הכבוד לסדרת סלי הפלא שהיו לו במחצית הראשונה בברצלונה. עדיין הדרך הפחות יעילה שלו זה שהוא מבודד רחוק מהסל. רוט מאוד אוהב להכניס את עצמו למשחק מהפתחות הראשונות באיזה סל. בינתיים מוציא את זה עכשיו ללואיס, חודר פנימה ומניע שתיים. מכבי כאילו יצא באיזה סוויץ' של לואיס. למה אתה מחליף אותי? בלק עם האצבע, לך לספסל עכשיו. כן, מספרים, אתה יודע. לואיס. מי הולך לסל של מכבי יקבל שתי נקודות. בלק שוב מתעכל לספסל, גיא פנין עם חמש אגרסיות. כן, מישהו שישבור, אתה. יבינו את רוח המשחק, כמו שנקרא. קור לפולוניס עוד 4.5 דקות לרבע הזה. עוד כדור חוזר של הפולונים. תראה את לואיס עכשיו. אף קדימה, עד הסוף, יש לו שתיים, גם עבירה. לטועף שהוא משך את הכדור בהתקפה. דיוויד כבר אין לו מה לעשות, אז הוא מתעסק עם השופטים. הנה ביטון ניגש אליו, בוא נשמע את ביטון. אני בא אליך עכשיו. לואיס משלים גם את זה, 20 טר בהתקפה ולא רק בליגה. לואיס, סליבן, עם דנסון פשוט, אין פה סופו לידו, אין פה מישהו שיכול למנוע ממנו, דנסון פשוט לא פקטור בהתקפה. כן, אבל אתה רואה שאותו בלו סוגר חזק, את סליבן משאירי אינדריקס. לנגפורד. בורח מהאי שלו, ומחטיא את זה שמכבי עם רצף של החטאות עכשיו מתפרצת, לואיס על הסוף, מניח את זה, ואנחנו בשוויון. אתה לא צריך לעשות אולי תרגיל קלעים ללואיס, להניע אותו על חסימות. המחשבה שהוא ישתחרר לבד לא עובדת מול ההגנות של מכבי תל אביב. שוויון 66. הנדרי, לנגפורד, הקהל קטרי של עולמות. רוט שם עם האבק, חולון מצליחה לחטוף את הכדור, שלושה מול שניים. זה מגיע ללואיס, שלשה, בלאט מרים את היד לפתק זמן, הוא ידע שזה ייכנס. לואיס מתעורר בזמן, הקהל בטירוף, חולון ביתרון, 69-66. ההתקפה של מכבי נותנת וההתקפה של מכבי לוקחת. סדרה של התקפות מאוד מבולבלות, לפני שלנגפורד נכנס, אחרי שלנגפורד נכנס, וחולון עם חמש נקודות במעבר. חוזרת להוביל. הניסיון הזה לעשות את המסירת כדור הנמוכה הזאת מהנדריקס ללנגפורד לימין, יד של לנגפורד לא טוב בה, עולה למכבי בשלוש נקודות בצד שני.